טוב, מה קורה חברים? בוא היום נעשה משהו חדש. אתם יכולים לראות, אני עכשיו ברול סטאר, אני משחק יותר רובלוקס, אבל אין לי כוח עכשיו לרובלוקס. אני יכול אולי לעשות לכם הגרלה על קרקקור או משהו כזה, אבל בינתיים בואו נתחיל לשחק. יהיה לי די קשה לשחק ככה. התחלנו. פשוט אכלתי את שניהם, אני מת. לא הספקתי. אחי, איזה מזליסטים. בואי נראה גם פה. הבסתי, ניצחתי בסבב. זה רק משחק אחד. יופי. וניצחתי. זה משתמש חדש, רק שתדעו. זה משתמש חדש שלי. היה לי עוד משתמש יותר טוב. התחלתי ממש שזה יצא לשחק. ועכשיו שאני אקח עם הטאבלט, ואני אצלם עם הטאבלט, ואני פה עם הטלפון, זה קשה לי. זה הסרטון שלנו, ומי שרוצה להשאיר אותי, מי שרוצה כאילו לרשום אותי בחברים, אני אשאיר אותו. תכתבו לי בבקשה, הנה פה רואים, הנה השם. אם אתם רוצים, אגב זה שלי, אוף. לא, אני שנייה אחליף. אם אתם רוצים, אתם יכולים פשוט זה. תשלח לי בבקשה, אני אשאיר. תסמכו עליי. וזהו, זה הסרטון היום. מקווה שנהנתם. אם בכלל ראיתם משהו, כי אני לא כזה צלם כזה מטורף. אבל המטרה שלי להגיע עכשיו ל-50 סאבים. אני יודע שזה לא הרבה, לפחות בוא נעלה 5 סאבים ו5 לייקים. סליחה שיש לי כאילו. זה הסרטון שלנו, ואנחנו נתראה בפעם הבאה, ועד אז יאללה ביי.